בוטניק, אנחנו חייבים את המפשירון. לא רק בשביל להציל את קפטן מ', אלא יש לי גם הרגשה שדוד יצטרך אותו בזמן האחרון. אולי זה לא היה בזבוז זמן מוחלט להגיע לזמן הזה, אבל חייבים לפעול. קדימה, לגג. אין מצב שאני אתן לך את זה. אני מצאתי את זה בגג. כצונך. איפה החישוק שיגור? מה? אתם אמרתם שהמקום הזה מובטח על בטוח. אני לא מבינה מה הולך פה. אף אחד לא נכנס לפה חוץ מאיתנו. איך אני יכול לסמוך עליכם? אתם לקחתם אותו מפה במרמה כדי להעלים אותו. נדעתי, אתם עובדים עם היבשנים. די, דוידי, תרגע. אנחנו בצד שלך. אתה חייב לסמוך עלינו. גם אנחנו לא רוצים שהעולם יתייבש, אוקיי? יובל אפילו בנה את ה... יובל, זה לא הזמן. אתה לא רואה שאנחנו מחפשים את החישוק שיגור? זה בדיוק מה שאני עושה. איך בדיוק? כנראה שהיה כאן קצר ממש רציני. זה, אתה לא יכול לתקן את זה? תראה, זה לא בדיוק המקצוע שלי, מר לוי, אתה יודע. אני מציע רק שאולי נזמין חשמלאי מוסמך להתפל בזה, זה עדיף. למה אתה לא יכול לתפל בזה בעצמך? אתה לא עובד בזה יחידה סודית של פטנטים, משהו, פטנטים. זה באמת סודי, עדיף ש... זה לא מעניין אותי. אני לא מתכוון לשלם על זה מקופת הוועד, ממש לא. טוב, נרכוש פיוס חדש ואני אתפל. לא, לא צריך חדש. יש לי אחד בארגז החירום שלי, אני אלך להביא אותו. אתה תחכה כאן מתיים, לא לזוז. מר לוי, לא כדאי ש... ש... בפקודה. בגלל שחשדתי שמישהו ירצה לקחת לי את המכונה, אז התקנתי עליה מצלמה לוויינית שמצלמת 24/7. כל מה שצריך לעשות זה להסתכל מהצילומים של היום האחרון, ונראה מי לקח את זה. די, גאוני. היי, זו שוב אני. ביקשתי ממני לדאוג שמעיין תנתח בתחרות המשניות. אשמח לבצע את בקשתכם. לא אוכל להמשיך בפעולתי ללא ביצוע המשימה שהתבקשתי. היא לא אמרה את זה כבר? אז אולי תבינו את המסר? חזרת! מה? החזרת אותי! היא לא מאמין. טוב, נראה לי חייבים לשתף איתו פעולה. צודק. זה בקטנה. אני חורשת על המסכת הזאת כבר חודש לחידון. בוא נלמד צ'יק צ'ק ונראה מי לקח את החישוק. מימתי מזכירים גבורות גשמים, רבי אליעזר אומר, מיום טוב הראשון של חג. רבי יהושע אומר, מיום טוב האחרון של חג. אמר לו רבי יהושע, הואיל ואין הגשמים, אלא סימן כללה בחג. למה מזכיר? אמר לו רבי אליעזר, אף אני לא אמרתי לשאול, אלא להזכיר, משיב הרוח ומוריד הגשם בעונתו. אמר לו, אם כן, לעולם יהיה מזכיר. נו, למה זה לא נפתח? נו, אבל למדנו את המשנה. זה לא נקרא ללמוד, רק הקראנו אותה. לא יודעת, אולי צריך לקמדט. איך? לקמדט? קומדט, כותרת אומר מקרה דין טעם. אפילו בעידן שלי שמו על זה. אתה רואה, יובל? העתיד זה לא רק רובוטים ומכונות.
אתם רואים פה משהו? יש פה אומרים, רבי אליעזר ורבי יהושע. יש, אתם רואים? זה מגיב. אוקיי, בואו נמשיך. אם יש אומר, זה אומר שיש לנו פה מחלוקת בין רבי אליעזר לרבי יהושע. אז המשפט מיום טוב הראשון של חג הוא הדין של רבי אליעזר, והמשפט מיום טוב האחרון של חג הוא הדין של רבי יהושע. חזק. אני זוכרת שאם משנה מתחילה בשאלה, זה או כותרת או מקרה. אז זה נשמע לי כמו כותרת, לא? כי מבררים, מתי צריך להתחיל להזכיר גבוהות קסמים בתפילה. יש! אבל מה זה בכלל גבוהות קסמים? שאלה טובה. אין לי מושג. יש פה עוד אומרים. אבל מה הם אומרים, האומרים האלה? נראה לי שכל החלק הזה הוא כמו טעם. כל אחד מהאומרים מסביר למה הוא אמר את דעתו. הכל נצבע. עכשיו אמור לעלות התרשים. כל הכבוד. למה הלוויין לא עולה? וכעת, הזינו את התאריך שבו מתחילים להזכיר גשמים. אני רצה לרב רימון. יאללה. יופי, תשימי פה משהו. תארי קצת. שלום, מעיין. ברוכה הבאה, טוב לראות אותך. אני חייבת לדעת, הלכה כמו רבי יהושע או רבי אליעזר? בואי נתחיל ללמוד. היום אנחנו נלמד את המשנה הראשונה של מסכת תענית. מסכת תענית עוסקת במקרים שבהם לא יורד גשם, ואז אנחנו צריכים לעשות תענית. וצריך לדעת שיש שני מושגים. יש הזכרת גשם, הזכרת גבורות גשמים, ויש שאילת גשמים. הזכרת גבורות גשמים, את זה אנחנו עושים בברכת מחיי המתים. אנחנו אומרים, משיב הרוח, הוא מוריד הגשם. שאילת גשמים, את זה אנחנו עושים בברכת מברך השנים, ואנחנו אומרים, ותן טל ומטר. מצוין. כעת ניגש למשנה, השירה. תקראי לנו בבקשה את הכותרת של המשנה. ממתי מזכירים גבורות גשמים? כלומר, מתי מתחילים להזכיר בתפילה, משיב הרוח, הוא מוריד הגשם. ומהי התשובה? רבי אליעזר אומר, מיום טוב הראשון של החג, רבי יהושע אומר, מיום טוב האחרון של החג. יפה. החג שהמשנה מדברת עליו הוא חג הסוכות. לדעת רבי אליעזר מתחילים לומר משיב הרוח או מוריד הגשם כבר ביום טוב הראשון של סוכות. לעומת זאת, לדעת רבי יהושע מתחילים רק ביום טוב האחרון של סוכות, ביום טוב האחרון של חג, כלומר, בשמחת תורה. עכשיו המשנה ממשיכה ומבארת לנו את הטעם של הדעות השונות. אז חנה, תקריא לנו בבקשה את המשך המשנה. אמר לו רבי יהושע, הואיל ואין הגשמים אלא סימן כללה בחג, למה מזכיר? למה אם יורד גשם בחג הסוכות זהו סימן כללה? למישהי יש רעיון? כי זה כאילו השם אומר לעם ישראל שהוא לא רוצה בקיום המצווה שלהם, הוא מכריח אותם להיכנס מהסוכה לבית. יפה מאוד. לכן שואל רבי יהושע את רבי אליעזר, אם הגשמים בחג הסוכות הם סימן כללה, מדוע להזכיר גשם בתחילת חג הסוכות? רבי אליעזר עונה לרבי יהושע שהוא גם כן מסכים שגשמים בחג הסוכות הם סימן כללה, אבל הוא אומר, אף אני לא אמרתי לשאול, אלא להזכיר משיב הרוח ומוריד הגשם בעונתו. מה זה אומר? כמו שאמרנו, יש הבדל בין שאילת גשמים, כלומר, בקשת גשם ותן טל ומטר לברכה, ובין הזכרת גשמים, משיב הרוח ומוריד הגשם. רבי אליעזר אומר לרבי יהושע, שים לב, אני לא ביקשתי לבקש גשם בחג הסוכות, גם אני יודע שזה לא טוב, שזה סימן כללה. אני בסך הכל אמרתי שנזכיר את השבח של הקדוש ברוך הוא, שהשם הוא זה שאחראי על הגשמים בעולם. את זה אפשר להזכיר גם קצת קודם. אבל רבי יהושע לא השתכנע. אמר לו, אם כן, לעולם יהיה מזכיר. הבנתי. רבי יהושע מקשה על רבי אליעזר, אם אפשר להזכיר גשמים גם בימים שהגשמים מזיקים, כמו בחג סוכות. כי מתכוונים להזכיר שהשם מוריד גשמים בעונת הגשמים. אז למה רבי אליעזר לא אמר שצריך להזכיר גשמים כל השנה? מצוין. הסברת יפה מאוד. אתה רואה? אולי בכל זאת נזמין חשמלאי? תקשר.
תודה. ומה ההלכה? ההלכה, כפי שאתן בוודאי יודעות, כדעת רבי יהושע. אנחנו מתחילים להזכיר גשמים רק בשמחת תורה, בסוף סוכות, בתפילת מוסף. אז אנחנו אומרים, משיב הרוח ומוריד הגשם. תודה, הרב. בשמחה, מוזמנת תמיד. מה אתה עושה? מתקשר למעיין? נתקשר זה כזה של פעם. וואו, כניב. מה, אתם רואים אותי? כן, העלינו אותך בשעון הולוגרמות. טוב, נו. רבי יהושע, הלכה כמו רבי יהושע. מתחילים להזכיר גשמים ב... כ"ב בתשרי. כ"ב בתשרי. נו, המסך נפתח? כן, הנה, כן. ו... דינה. דינה? מי זאת דינה? אני באה. אמרו לי נשמה רוץ ללמוד משנה, שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מלהיבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי כך סרטון, ובו שיתף הדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדס וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדק. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. הידעת כי 86% מהביוב בישראל מטופל וממוחזר? כן, גברת נפתלוביץ', עלה לך הביוב לתוך הבית? מה את מתלוננת? ההפך, את יכולה להשתמש ב-86% מתוכו. אל תודי לי, תודי לתאגיד המים בישראל. תודה, כל טוב.